טוב, אז ערב טוב לכולם. הנושא שרציתי לדבר עליו היום זה הנושא שלנו היום זה חשיבה חיובית בזוגיות. הנושא של חשיבה חיובית בזוגיות לטעמי זה אחד הנושאים החשובים, משום שבעצם רוב הבעיות שנוצרות זה מתוך אקלים של מסכת מחשבות מתסכלות שיש בין לגבר בין לאישה, והתחושה שבעצם הדברים הולכים ומסתבכים. התחושה היא שהמצב שברירי, המצב בעייתי, והטענה שאנחנו בדרך כלל טוענים זה שברוב המקרים ניתן לטפל בבעיות של אי הבנה וניתן לפתור בעיות, והרבה פעמים בנקל, רק האדם מתרגל לבעיה והוא חי איתה והוא סובל והוא לא מתמודד. בהרצאה הזאת אנחנו ננסה ללמוד סדרה של תובנות הן מהתחום היהודי ערכי והן מהתחום המדעי מחקרי בכל מה שקשור לחשיבה חיובית בנישואין. הגמרא מספרת, זה קשור גם היום לפני תשעה באב, הגמרא מספרת על ארבעה תנאים שהיו הולכים בתוך ירושלים ליד בית המקדש שנחרב. אומרת הגמרא, כבר היה רבן גמליאל ורבי אליעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא מהלכים בדרך. כיוון שהגיעו להר הבית, ראו שועל שיוצא מבית קודשי הקודשים, התחילו אין בורחין ורבי עקיבא מצחק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? רבי עקיבא, מה קרה לך? מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? כמו יהודי טוב, שואלים אותו שאלה, הוא משיב בשאלה. מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב בו, והזר הקרב יומת, ועכשיו שואלים ילכו בו, ולא נבכה? איך אתה מעלה בדעתך שלא נבכה? הרי זה דבר מצמרר. אמר להן, לכך אני מצחק. עכשיו שנתקיימה נבואתו של אוריה, אודות הפורענות, בידוע שנבואתו של זכריה מתקיימת, אודות הנחמה. רבי עקיבא אמר, אני עכשיו רואה את הפורענות, אבל אני רואה עוד דבר. אני רואה שנבואות מתקיימות. ואם הנבואה על החורבן התקיימה, אז אני יודע שהפרק הבא בסדרה הולך להיות כרגע פרק הנחמה. ולכן אני שמח. עכשיו תראו רבותיי, רבי עקיבא מלמד אותנו פרק מאלף בהתבוננות נכונה על מציאות החיים הסבוכה. רבי עקיבא אומר, נכון, המציאות שאתה מתבונן בה היא נראית טרגית. שועל מהלך בבית קודשי הקודשים, זה דבר נורא נוראות. אבל תסתכל, גם אולי יש חצי כוס מלאה. אולי אתה יכול לראות בתוך החורבן שאין דבר יותר חורבן מאשר חורבן בית המקדש. רבי עקיבא אומר, תסתכל ותראה את הטוב. אגב, זה אותו רבי עקיבא שלימד אותנו שפעם אחת הוא היה ספינה בים שטבע, ורבי עקיבא, איך הוא ניצל? אומרת הגמרא, דף של ספינה בא אליי עץ והחזקתי בו, וכל פעם שהיה גל הורדתי את הראש. כך אמר רבי עקיבא, נעניתי לו בראשי. מה זה נעניתי לו בראשי? אומרים מפרשים שרבי עקיבא לימד פה את המשנת חיים שלו. אני לא מתרגש מבעיות. יש גל, שלום, הורדתי את הראש, קדימה, עבור הלאה, מה הבא בתור? עוד גל, מוריד את הראש, קדימה, יש מה? מישהו נגדי? אף אחד לא נגדי. הוא הסתכל בצורה בריאה על המציאות. ורבותיי, אני אומר לכם, מכל ההרצאות, ההרצאה הזאת על חשיבה חיובית, אותי היא משפיעה עליי יותר מכל דבר אחר. כי כולנו צריכים כל הזמן להתעודד ולהסתכל יותר חיובית על המציאות. ולכן אני שמח לדבר עליה. אז אוקיי, אז מה זה אומר בזוגיות? בזוגיות יש המון בעיות. אם אתם מספרים לי על בית שאין בעיות, זה לא יכול להיות, זה פיקציה, זה רמאות. יש מריבות, יש אי-הבנות, יש הקפדות, יש מצוקות, יש מלא בעיות. אבל החוכמה היא שצריך להתאמן אימון, כמו שאדם מתאמן ברמת משקולות, להתאמן בחשיבה חיובית. תחשוב טוב, בוא נראה. רק 16% ממקרי הדיכאון נמצא קשר גנטי.
לרוב השפעות החיים הם הסיבות המרכזיות. מסתבר שהאדם נמצא במצב של הסתכלות שלילית לא בגלל שזה צרוב לו במוח. זה רק 16% צרוב לו במוח. ההשפעה הגנטית היא באמת שהיא קטנה. רוב ההשפעות על המצבים הריגושיים של בני אדם, 84%, זה בגלל המצוקות של החיים, המרדף היומיומי אחרי ההישרדות, והמערפקים, והמאבקים, וזה מה שיוצר המתח והסטרס, יוצר אצל האדם איזושהי תחושה מתסכלת. אבל זה פתיר. אחד ההבחנות החשובות שאנחנו אומרים ביהדות, זה הבחנה בין נטייה לבין תכונה. נכון? הגבר עצבני. אז אל תגידי ככה זה בעלי, ואתה אל תגיד ככה אני, אלא ניתן לפתור את הבעיה. קודם כל להבין שזה עבודת המידות. נכנסים לעבודת המידות, לעבודה עצמית, משתפרים, עוד הישג ועוד הישג. יש הבדל בין תכונה לבין נטייה. הרמב״ם בשמונה פרקים, בפרק ח' מדבר שישנם בני אדם עם נטיות שונות. אדם נולד עם נטייה לכעס, אדם נולד עם נטייה לקמצנות, אחד נולד עם נטייה לקפדנות, אחד נולד עם נטייה יותר גדולה לקנאה. יש נטיות שונות, אבל חלילה וחלילה להפוך את הנטייה לתכונה. תכונה זה דבר דטרמיניסטי, בלתי נשלט. אני נמצא במציאות כזו של משל צבע עיניים, סוג אדם, ה-DNA, הגובה של האדם. זוהי תכונה, לא ניתנת לשינוי. אני לא חושב שכמה זה רופא שיצליח לשנות לאדם את ה-DNA שלו. עוד לא קם. זה דבר שככה אני עם ה-DNA שלי. מה אתה רוצה? לשנות אותו? לא יכול לשנות אותו. אבל אם אתה מדבר על כעס, על קפדנות, על פחד, על שנאה, על קינה וכיוצא בזה, זה תורת המידות ניתן לשנות. אז קודם כל, אליוש. מחשבה חיובית. ניתן לעבוד, ניתן לשנות. הבית ספר של אחרים יכול לקומם, יכול לרומם, יכול להציל, יכול לשפר. תנסו לשבת, תפתרו את הבעיות, אתם תפתרו. לא להתייאש מהזוג. אנחנו תמיד אומרים שאין זוג לא מוצלח, אין זוג לא מודרך. כי בסופו של דבר, אם לומדים את הדברים, לומדים את העקרונות, ניתן לשפר הרבה מאוד. אז המחשבה השלילית, קודם כל צריך לדעת, זה לא דבר גנטי, ניתן לעבוד על זה ולשפר. מה קורה בזוגיות? למשל, המחשבות השליליות, היא תמיד נגדי, היא לא מעריכה אותי, מאוד קשה לי, אף אחד לא שם לב אליי, לעולם לא נהיה זוג מושלם, אף אחד לא מבין אותי, אנחנו חסרי תקנה, לעולם לא אצליח למצוא חן בעיניה, אין לי מזל וכל כיוצא בזה. זה חלק מהמחשבות שרק שמתי פה על הגרפיקה, אבל יש כאלה שיש להם מחשבות נוגות הרבה יותר ומחשבות קשות הרבה יותר. כל אחד שם לו, יכול לשים לו במסגרת הזאת, כל מיני מחשבות של יוש. היהדות אומרת שאסור להתייאש. כל המחשבות האלה זה פרי של חטא. אסור לאדם לחשוב מחשבות רעות, ואנחנו נלמד את זה איך זה בא לידי ביטוי. יש לאדם, המחשבות השליליות אומרות לו, למשל, המצב מלחיץ אותי, הוא יכעיס אותי, הילדים משגעים אותי, אני נכשל כבעל, הכל יתקלקל, שום דבר לא יצליח, זוהי אשמתי, אני לא טוב מספיק, הייתי צריך לעבוד טוב יותר, בן זוגי מתאכזב ממני מאוד. כל המחשבות הללו, אלו מחשבות שליליות שאסור לך לחשוב, אפילו אם הן נכונות, תקבור אותן תחת לוח שיש. אל תיכנס למחשבות האלה. ולהתמודד עם מחשבות שליליות, דבר ראשון, זה לא לחשוב על מחשבה, דבר ראשון זה לחשוב על מחשבה אחרת. כי אי אפשר באותו רגע שאדם גם לחשוב שלילי וגם חיובי. אז איפה שהוא חושב, הוא שם נמצא. אז כשהוא מזיז את זה למחשבות אחרות, זה עוזר לו הרבה יותר. להתאמן כל הזמן במחשבות חיוביות. אדם שיש לו בעיות עם מחשבות שליליות, זה בא לידי ביטוי בכל מיני צורות. למשל, כשמשפחים אותו, הוא אומר זה רק מינימוס. כשהוא נכשל, אז הוא בטוח שהוא ימשיך להיכשל. ליד המית בעבודה, אז הוא מרגיש סוג ב'. כשמישהו נרדם כשהוא מדבר, אז הוא בטוח שזה משעמום. כשהחבר ברחוב לא אומר לו שלום, אז הוא בטוח שאינו מחבב אותו. כשרע לו, הוא מרגיש שעומד לקרות דבר רע יותר. וכו' וכו'. כל אחד יש לו את המחשבות השליליות, ומהם הוא צריך להיגמל. האופטימיות והפסימיות. אומר הרב נחמן מברסלב, עיקר האדם הוא השכל והדעת, ועל כן במקום שחושב השכל, שם האדם.
ועל כן צריך לברוח מאוד ממחשבה רעה. אם את חושבת מחשבה רעה על בעלך, את ברגע הזה נמצאת בחטא. ברגע הזה שאת חושבת על הדברים רעים, באותו רגע את נמצאת בחטא. ותכף נראה למה. הגמרא מספרת מעשה בהלל הזקן, שבא מדרך רחוקה, שמע כל צבחה בעיר, מה הוא אמר? מובטח אני שאין זה בתוך ביתי. מה אתה, מאיפה אתה בטוח שזה לא בתוך ביתך? יש פה בלגן. אתה רואה אמבולנסים. מה אתה לא בתוך ביתי? לא, אומר הלל הזקן. אני לא יכול לחשוב שלילי. אני התרגלתי כל המאי לחשוב חיובי. אני לא מסוגל עכשיו לחשוב שזה בתוך ביתי. בדיוק הפוך ממה שאנחנו רגילים לחשוב. למה? כי הוא התאמן. למה? כי הוא חיסן את עצמו. כל הזמן הוא התאמן והתאמן והתאמן, והיה לו קל במחשבות, להגיע למחשבות האלה. יש ארבעה עקרונות חשובים לאופטימיות. אחד, הטוב ממני. יש טוב, זה אני. הרע, בכלל זה לא בגללי. הרע שקיים כרגע, אני אמשך רק זמן קצר. והרע לא יפגע בעקרי חיי. אם אפשר לסכם את כל... אם אפשר לסכם ככה, לתלות את זה על מקרר ושכל הזמן תראה את זה מול העיניים, מי שמאמץ את ארבעת העקרונות הללו, מובטח לו שהאקלים הרגשי שלו יהיה הרבה יותר טוב. הרבה יותר טוב, לא אגיד שהוא ייפטר לגמרי. אבל האדם יתחיל לחשוב חיובי, זה יכול לחולל מהפכה. לעולם כטוב הוא תמיד ממנו, הרע זה לא בגללו, הרע ימשך זמן קצר, הרע לא, לא פוגע בעקרי חיי, נכון, כואב לי שיניים, השיניים עכשיו, אבל זה לא פוגע נכון, אשתי קצת צועקת עליי עכשיו, אבל זה לא, זה רק זמני, זה יחלוף, היא תרגע, בעלי מעליב אותי, כן, זה לא בגלל שאני לא בסדר, הוא כרגע נמצא במצב של לחץ, היה לו קשה בעבודה, ואני בסך הכל טובה, אני בסדר. נכון שמישהו יגיד לי, תגיד לי, אבל מה, איפה היהדות פה? מה, היהדות הרי צריך לאדם להלקוט את עצמו קצת, לייסר את עצמו, אני גרוע, אני רע, חס ושלום, זה לא יהדות, שתדעו. זה לא יהדות. מי שלמד אותך מיהדות שכל הזמן אדם מלכה את עצמו שהוא רע, זה לא יהדות. ואל תהי רשע בני עצמך, אומרת המשנה באבות. מה, למה אל תהי רשע בני עצמך? ואם אני רשע, אני שודד בנקים, אל קפונה, מה שאתם רק רוצים. אז איך פתאום אני לא אהיה רשע? אני מסתכל על עצמי בריא ואני אומר, בונה, אתה אתמול שדדת את הבנק, שלשום שדדת את הבנק, מה אתה רוצה? אז מה אני צריך להסתכל? אומרת הגמרא, אל תהי רשע בני עצמך. וזו חוכמה עצומה, למה? כי כשאדם רואה את עצמו כרשע, הוא מתחיל להתנהג ברשות. וממילא זה הופך להיות מזוני, זה טבע שני שלי. אומרת היהדות, לא, חס ושלום, תמיד תסתכל על המעלות שבך. נמשיך. ויסטון צ'רצ'יל היה נוהג לומר שההצלחה היא היכולת להמשיך מכישלון לכישלון מבלי להתייאש. אתה נכשל, אתה לא מצליח. אם נעשה פרפרזה לזוגיות, נכון, האישה מתנהגת לא כמו שאתה חשבת, בעלך לא מתנהג כמו שאת רצית. נכשלת עוד פעם, ניסית לרצות אותה, נכשלת ונכשלת, ותמיד אתה נראה כזה לא יוצלח בעיני עצמך. חס ושלום. תדע לך שההצלחה היא בעצם היכולת להמשיך מכישלון לכישלון ולא להתייש. בסופו של דבר, אתה תראה את פירות ההצלחה. הפסימיסט רואה את הקושי בכל הזדמנות, אבל האופטימיסט רואה את ההזדמנות בכל קושי. אדם שיש לו אופטימי, הוא רואה בכל קושי חלון הזדמנות אדיר. הזדמנות מדהימה. מבחינתו הקושי זה האתגר. קצת הזכרנו את זה, שאם יש לנו בעיה בזוגיות, אז מה אנחנו אומרים? אנחנו לא רואים את הבעיה, לא מייצרים תסכול מהבעיה, אלא מסתכלים על הבעיה בצורת אתגר ומתחילים לעבוד על עצמנו. זה פרויקט, כרגע אני מנסה לשפר, לשכלל. וזה המהפכה שהיהדות לימדה אותנו. שחלילה וחס לא נשקע בתאומות התסכול לחשוב שמשהו לא ניתן להיפטר פה בבעיה. חס ושלום. יש לך בעיה, אתה לא מתכחש אליה, אבל אתה מניף אותה בצורת אתגר. יש לי כרגע פרויקט, בוא ניקח כרגע, אני לוקח פרויקט לשקם את הזוגיות. הפרויקט שלנו כרגע, אתה לוקח את אשתך, יושב במרפסת על הנדנדה, אומר לאשתי היקרה, מעכשיו, אם הנדנדה לקנות, כן? ומעכשיו אנחנו מחליטים שלוקחים את הזוגיות ומשקיעים. אנחנו יוצאים יחד, מטיילים יחד, מדברים יותר, מפרגנים יחד, ו... בוא נשקיע בזוגיות שלנו, שלא לא, לא לאבד את הקשר.
ומחמורת והכל. רואים את זה כאתגר, כי אתה רואה את הבעיה כאתגר, פתאום אתה שוכח שהיו לך בעיות. ושתדעו לכם שהבעיות בדרך כלל בנישואין, דיברנו על זה אולי פעם, הבעיות בדרך כלל בנישואין הן בעיות קטנות, הן נראות גדולות. הן בעיות קטנות. הבעיה הגדולה שהן נראות גדולות, אבל הן קטנות. ואם אנחנו נלמד איך לעבוד בצורה אופטימית, אנחנו נצליח לדכא אותם בעודן באיבם. לכן אומר שלמה המלך, לב חכם לימינו, לב כסיל לשמאלו. הכסיל מסתכל שמאלה, תמיד לראות כמה עוד חסר לו. כמה עוד חסר לו לקרוא בספר. אבל הלב חכם רואה מה הוא הספיק, מה הוא הצליח. כמה דפים הוא כבר קרא מימין. לב חכם לימינו. תהיה חכם. שלמה המלך לא ממש התכוון לספר. הספר זה רק דוגמה שאני נותנים לזה. אבל שלמה המלך תמיד הסתכל בכל פניותיך, תפנה לימין, תסתכל לחיובי. אנחנו גם יודעים את זה בחינוך, שמאל דוחה, ימין מקרבת. אז לב חכם מלימינו, לקירוב. לב כסילי שמאלו. כן? לב כסיל לא עובד על שמאל, תמיד דוחה. זה תרבות של חשיבה, זה סגנון חשיבה אחר. אנחנו מתחילים להתרגל, לחשוב בצורה אחרת. קודם כל, מה התועלת של החשיבה החיובית? בואו ננסה להתבונן. כשאדם חושב שלילי, הוא מייצר תסכול. התסכול גורם לו להפריש עודפי קורטיזול. זה הורמון המתח, קורטיזול, שמופרש באדם, ועד מה שקורה, המערכת החיסונית מדוקת. כשהמערכת החיסונית מקבלת מדוקת יותר, היכולת של האדם לקבל מחלות ולהיפגע הרבה יותר גדולה, הוא מגיע לרפיון ידיים, לחולשה. אבל בחשיבה חיובית זה מייצר נינוחות, אדם מייצר נינוחות, המוח מפריש עודפי אנדרופינים, שהם חומרים שיוצרים מרץ וחיוניות, מערכת החיסון משתפרת, ואז האדם יש לו אדרנלין, אנרגיה, הוא חי, הוא תוסס, הוא ערני. אז אנחנו רואים פה שהתרבות הזאת של החשיבה החיובית, זה הגרפיקאית עשתה, תסלחו לי, כן? אז התרבות של החשיבה החיובית, היא מייצרת אצל האדם תחושה של אנרגיה, של חיות, אתה חייב להרגיש חיובי. רבותיי, להרגיש חיובי זה לא איזה פטנט, תצא, טוב, ניקח, לא טוב, לא ניקח, אין דבר כזה. חיים בלי חשיבה חיובית, זה חיים של מסודרים, מאורגנים לאיסורים ולבעיות. מי שלא יתרגל בחשיבה חיובית, לא למד פרק א' ביהדות. היהדות זה פרק א', זה תקווה, ביטחון, תחושה, יש כוח עליון, השם איתי, אתה מתפלא, אתה יוצר תפילה, שמחה, וכל היהדות, החגים, הכל זה אופטימיות. אתה חייב להיות אופטימי. עד כדי כך, אנחנו יודעים שאחרי ראש השנה ויום כיפור, מה הדבר הראשון, מה המצווה הראשונה שבאה? לבנות סוכה. מהו החג השמח ביותר שכתוב עליו ושמחת בחגיך? זה חג הסוכות. אומר בורא עולם, בסדר, תרגע, נכון, היית בלחץ, בימת הדין והכל, אבל אני לא רוצה אותך כל הזמן בלחץ. צא מזה. אתה צריך להיות שמח. אז קדימה, תצא, תפעיל את הגוף, תבנה סוכה, ותשמח, תהיה בסוכה ותשמח. ושמחת, זה אחד המצוות, אומר הגאון מבינה שזה המצווה הכי קשה. להיות כל הזמן שמח? מה זה טירוף? איך אני מסוגל? היהדות מחייבת אותך, אתה חייב להיות שמח. זה לא סתם עצה, זה חובה, תחייך. אומרים לך שהכרטיס הקודם זכה בפייס ואתה הכרטיס שבא אחריו, תחייך. תגיד, ברוך השם, הייתי פחות קרוב. אתם יודעים, באולימפיאדת ברצלונה עשו ניסיון. שאלו, בשנת 92 היה את האולימפיאדת ברצלונה, ועשו שם סקר מאוד מעניין. לקחו את הזוכים בפרס, יש פרס מדליית הזהב, תתקנו אותי אם אני מזמן כבר פרשתי מעולם הספורט, כן? מדליית הזהב, הכסף והרד, נכון? קומה אחת, שתיים, שלוש. אז ראו, שאלו את שלושת הזוכים וכל מיני פרסים, מי מהם יותר מתוסכל? או במילים אחרות, מי פחות שמח? אז זה שיש לו זהב, ודאי שהוא הכי שמח, נכון? אין לו מה זה. אז חשבו שמי שהכי עצוב צריך להיות מי ש... מקום שלישי, נכון? אתם יודעים מה המקום הגרוע? מי הכי עצוב? מקום השני. אלו, למה אתה יותר עצוב מהמקום השלישי? כי למה? כי הייתי קרוב, אני מיד יכולתי כבר לקבל מספר אחד, איזה יופי. הוא מתוסכל כי הוא מסתכל למעלה. כי למה? כי הוא פסימי, הוא מסתכל מה יכולתי להיות. אבל זה במקום השלישי, הוא במקום השני, זה המקום השני, הוא מתוסכל. המקום השלישי, הוא לא מתוסכל. למה הוא לא מתוסכל?
כי לפחות הוא עלה למועדון, הוא נכנס למועדון של הזוכים. קיבלתי מדליה! איזה? לא חשוב, מה חשוב? העיקר קיבלתי מדליה. זאת אומרת שמבחינה פסיכולוגית, זה שקיבל את מדליית הארד, הוא מסתכל למעלה, למטה על כולם, וכולם מוכרים לו כפוהים, שהחבר'ה לא עלו על הבמה. יש הרבה אנשים שלא קיבלו בכלל מדליה. אז הוא הרבה יותר שמח מהמקום השני. ההיגיון שלנו היה אומר אחרת. אבל מה לעשות? הדיסק האנושי שרוט. יש לו בעיה. וכשיש לו בעיה, הוא תמיד מסתכל, מה, אני יכול, מה, אני יכול להרוויח יותר? הוא יש לו גינה יותר ירוקה ממני? להוא יש מכונית יותר טובה? חסר לי? הוא כל פעם מסתכל מה חסר לו למעלה. אלו, תסתכל על מה שיש. זה לב כסיל לשמאלו. תסתכל על מה יש לך. נתן לך בורא עולם ילדים, נתן לך אישה, נתן לך פרנסה, נתן לך, לא יודע, אפילו שיש בלגן, אתה במינוס, באוברדרף, אישה זורקת עליך, צלחות, הכל, אבל תגיד בכל זאת, טוב, האישה חיה, קיימת, לא בבית חולים, חפש חיובי. לא, אני לא רוצה לראות נאיבי, כן? אבל אני רוצה רק שנבין את העיקרון. תחפש חיובי, אני כרגע לא הולך לה, בפינצטה להוציא את החיובי, אבל תמיד יש חיובי. אחרי הכל, אני תמיד שאני מדבר עם אנשים בתחום הזוגיות, אז תמיד מתארים לי בהתחלה, בצורה קודרת ביותר, אתה מנסה לחלץ מהם איזשהו משפט חיובי, הם לא מייצרים שום דבר חיובי אחד על השני. אבל זה לוקח לי ממש 10 דקות רבע שעה, ופתאום הבן אדם מתחיל לספר לך דברים חיוביים, עד שאתה רוצה כבר לשאול אותו, אז תגיד להם, שמה באת לפה? למה? כי לחשוב חיובי, הנטייה הנורמטיבית אצל האדם, זה לחשוב שלילי. הטבע האנושי זה לחשוב שלילי. זה הטבע האנושי. לחשוב חיובי אתה צריך מאמץ. ככה זה. ככה זה. לחשוב חיובי אתה צריך מאמץ. כי אתה לטפס. כן? נמשיך הלאה. טוב, לואיז איי כתבה ספר, לא רק היא, עוד הרבה אחרים, על חשיבה חיובית שיכולה לרפא מחלות. לא בדקתי את הרצפט שלה, אבל האנשים אומרים שיש שם דברים מעניינים. אתה לא מקבל אולקוס ממה שאתה אוכל, אלא ממה שאוכל אותך. האמרה הממית הזאת, יש בה הרבה חוכמה. כי בעצם, האדם, באופן פרדוקסלי, אם הוא היה מבין שזה רק גורם לו בלגן, אז למה הוא חושב חיובי שלילי? החשיבה השלילית מייצרת אצלו מצר קבע, שגורמים לו בעקיפין לכל מיני בעיות מטבוליות בגוף, שמה צריך את זה בכלל? אבל האדם לא פועל בצורה הגיונית, כמו שאמרנו, אני לא הולך לחזור על זה, אבל האדם צריך להיות מודע לקשל הזה. המחקרים מצביעים על כך שפסימיסטים נמצאים בסיכון למות טרם זמנם ב-19% יותר מהאופטימיסטים. אז רבותיי, חובה כרגע לא להתקרב לאופטימיות, אלא לשעות כלפי האופטימיות. חובה לא לעזוב את הפסימיות, אלא לברוח מהפסימיות. זה אתגר קיומי מקרש הצלה גדול ביותר. ואם לא יעזור לנו הפסיכיאטרים, אז הבאתי קודם לכן את רבי עקיבא. נמשיך הלאה. פה זה פרופסור מרטין זליגמן, אבי הפסיכולוגיה פוזיטיבית. אגב, רוב החוקרים האלה הם יהודים שמתעסקים בתחומים האלה, זו שאלה מעניינת. אבל יש שם חוקר, טוב, לא ניכנס את זה. רוב החוקרים הם יהודים. הוא בדק הצלחה במחירות והסתבר לו שהאופטימים מצליחים למכור יותר ב-37% מאשר הפסימים. אנשים שהם אופטימים מצליחים לשווק יותר מוצרים, למכור, לשכנע בני אדם יותר מאשר הפסימים. אבל לכאורה מה זה משנה? מה זה משנה מה אתה פסימי, אופטימי, מה זה משנה? מסתבר שהאופטימיות שלך יכולה לנסוח בך ביטחון, ואתה אומר, עוד דקה הוא ישכנע, עוד דקה הוא ישתכנע. אתה לא נוטש את המערכה, אתה לא מתייאש, אתה ממשיך ואתה ממשיך ואתה מצליח יותר. אבל פרופסור מרטין זליגמן בדק את קבוצת האנשים שלא התקבלו לעבודה, בגלל שלא עמדו בתנאי המבחן הפנימי לעבודה, הוא בדק את זה על חברת מטלייף, והוא בדק אצלם לקבוצה שלא התקבלה לעבודה, ושכנע את החברה עצמה שתכניס אותם לעבודה, את החלק שלא התקבל, אותו חלק מהקבוצה שלא התקבלה, שהם יש להם חשיבה אופטימית. נכון, הם לא אנשי שיווק, הם אין להם מספיק רטוריקה חזקה, הם לא אנשי קריזמה, אבל יש להם, הם אופטימיים. ואז הוא גילה ש-21% מאלה שלא התקבלו לעבודה, או יותר נכון לומר, מאלה שלא התקבלו לעבודה, הם הצליחו למכור ב-21% יותר מאלה שהתקבלו לעבודה, אבל היו פסימיסטים. שני אלה התקבלו לעבודה, אלה לא התקבלו לעבודה, הם לא עברו את מבחני הסינון. אבל הוא חילץ מהם את האופטימים, והוא הצליח להכניס אותם למפעל, והם הצליחו לשווק יותר מאלה שכן התקבלו לעבודה. רק הבעיה שלי, כשהתקבלו לעבודה, הם היו פסימיסטים. ולכן הם הצליחו לשווק יותר.
מחקרים שנעשו בעולם גילו שלמעלה מ-90% מהאתלטים מצטיינים השתמשו בדמיון מודרך. כשהוא קפץ לגובה, השחקן הזה, האתלט הזה שראינו, האם אתם משווים בנפשכם שמה הוא חשש שהוא ייגע בקורה? האם הוא חשש לגוע בקורה? למה לא? אם הוא היה חושש, אולי מצליח, רבותיי. אם לרגע אחד היה עובר לו במחשבה שעכשיו הוא הולך, עכשיו הוא הולך לנוכח אלפי האיש שרואים אותו, שעכשיו הוא הולך לגוע בקורה, אוי ובוי, שאני לא אגע בקורה, שאני לא אגע בקורה, שאני לא אגע בקורה, שאני לא אגע בקורה, הוא היה כן אגע בקורה. אבל הוא היה בטוח, וככה מאמנים אותם. וזה נכון, זאת הטקטיקה. מאמנים אותם, אתה תצליח, אין פה שאלה בכלל. איך אמר לי פעם מישהו שאבא שלו לימד אותו, שלפתוח בורג זה לא שאלה מה אתה יכול או לא יכול, אתה בטוח יכול לפתוח בורג, וזה ניסיון הוכח, שאתה מסתכל על הבורג, אתה אומר, אני פותח את הבורג ומצליח יותר להיפתח. אבל שאתה אומר, אוי, זה קשה, וזה, אתה נחלש. זה ככה המציאות. הלאה. רבותיי, כמה מילים לגבי כוח המחשבה. זו מהפכה שהיהדות נתנה לעולם. היהדות, אחד המהפכות שהיהדות נתנה לעולם, היא בתחום המחשבה. מה הפירוש? אל תחשוב שרק עולם המעשה רלוונטי, או עולם הדיבור רלוונטי. עולם המחשבה זה עולם מדהים. העוצמה של המחשבה היא עולה לאין ערוך על עולם המעשה והדיבור. אבא ונתבונן. על פי תורת הקבלה, אני לא זוכר אם דיברנו על זה, על פי תורת הקבלה, יש לאדם נשמה, רוח ונפש. שלושתם נמצאים בגוף, כן? אלה שלושת הכוחות הרוחניים שיש באדם. הנשמה מקורה במוח, משכנה במוח. הרוח משכנו בלב. והנפש משכנו בכבד. המוח זה עולם המחשבה, הלב זה עולם הדיבור, והכבד זה עולם המעשה. הם מותאמים גם עם הנפש, רוח ונשמה. לכן מלך, איפה פה מלך? מלך. מי ששולט על המחשבה, על הדיבור ומעשה, הוא בעצם מלך. על מוח, לב וכבד, הוא בעצם מלך. הוא מולך על עצמו. אבל מה שחשוב לי פה לומר לכם, תגידו אתם, לאור מה שאתם רואים פה, מה היא העבירה הגדולה ביותר? עבירה במעשה, עבירה בדיבור, או עבירה במחשבה? במחשבה. עבירה במחשבה, מצוין. למה עבירה במחשבה? כי זה הדרגה הגבוהה ביותר, הפגם הגדול ביותר שאדם יכול לפגום פה בעולם, והוא כותב על זה, רב חיים וולוז'ין כתב על זה כל כך הרבה, מי שיודע וקורא את זה בנפש החיים. הפגם הגדול ביותר זה המחשבה. כי המחשבה קשורה לנשמה, למקום הגבוה ביותר, שקשור למוח, שזה המקום הגבוה ביותר באדם, שקשור גם לארבעת היסודות, למקום הגבוה ביותר שנקרא אש. אש, רוח, מים ואפר, ודאי שמעתם על ארבעת היסודות, דבר מפורסם. אנחנו צריכים לדעת שזה מה שמהפכה שיהדות נתנה לעולם. אל תתעסק רק בעולם המעשה, לא רק בעולם הדיבור, תשקיע הרבה בריסון המחשבה. ולמה אני מספר לכם את זה? יפה מאוד. לכן אנחנו אומרים, הרהורי עבירה קשים מעבירה. למה הרהורי עבירה קשים מעבירה? עבירה זה בעולם המעשה. הרהורים נמצאים איפה? בעולם המחשבה, ולא שחליל המעשה הוא שמה בכך, זה נורא נוראות. אבל צריך לדעת שהפגם במחשבה הוא פגם גדול מאוד, וצריך אדם להיזהר, עד לכך שכהן גדול בקודש הקודשים, הוא לא דווקא בקודשים, יש מחשבות של אדם שחוטא, מחשבת חוץ זמנו, מחשבת פיגול, מי שיודע, בקורבנות, מחשבה, מה קרה? רק חשבתי, מה קרה? לא עשיתי כלום, הלו? לא, אין דבר כזה, אדוני. אתה חשבת? חשבת שלילי? קטסטרופה. מלאכים יחפזו, נחילו רועדה יוחזו, רעידת אדמה בשמיים. למה? מחשבה. אדוני, שלא תזלזל במחשבה. זה כוח אדיר, שמור עליו. ולכן אני בא ואני אומר לכם, רבותיי, שתדעו, הבעיה הגדולה ביותר בזוגיות לא מתחילה במה שאתה אומר לאשתך. והיא לא מתחילה בזה מה שאתה עושה, מה שהיא עושה לך. ולא מה שאתה אומר לה. זה מתחיל במה ששניכם חושבים. פה הבעיה. אם אתה חושב עליה רע, אתה מתחיל לדבר עליה רע, ואתה גם עושה עליה, עושה רע. אם את חושבת בעלך רע, את תדברי רע על בעלך, וגם את תעשי רע על בעלך. השורש מתחיל במחשבה. לכן האימון הגדול ביותר, העבודה החזקה ביותר שיש לנו בזוגיות, איפה היא? בעולם המחשבה. אם אתה תתקן את עולם המחשבה, אם אתה תחשוב הרבה חיובי על אשתך, ואתה תחשוב שזכית בנסיכה, ואתה תדע שהיא האישה הכי טובה בעולם, וכנל גם לאישה, כן? אז מה? אז בעצם אתה תוכל לתקן את כל הבעיות. לכן המפתח,
המפתח, מי שגם יודע היום, השיטה הטיפולית הטובה ביותר, היא הפסיכולוגיה הקוגניטיבית. היא הפסיכולוגיה שמשלבת תובנות חדשות בבקרת המציאות. כן? הטיפול הקוגניטיבי, כן? טיפול קוגניטיבי התנהגותי, הוא היום מוביל בהרבה מובנים. לא ניכנס לזה, אבל דבר אחד ברור, ששינוי הפרדיגמות, שינוי ההסתכלות, הוא כוח עצום. רב ישראל סלנטר אומר, האדם אסור במושכלו, המוח שלו תופס אותו, וחופשי בדמיונו. מה זה חופשי בדמיונו? הוא יכול לדמיין מה שהוא רוצה. דמיונו מוליכו שובב בדרך לב רצונו. היות והדמיון הוא, יש לו כוח עצום, אז אל תתחילי לדמיין על בעלך, ואל תתחילי לדמיין על אשתך, כי אתה פוגע במחשבה, וממילא אחרי זה כל הצנרת מתחילה להיות רקובה. צריך להיזהר מזה עד מאוד. לכן, כמו שאמרו פה דבר יפה, תועבת השם, מחשבות רע, אומר שלמה המלך. תועבה, תראו איזה מילה קשה. מה זה תועבה? הקדוש ברוך הוא בא ואומר, תועבת השם מחשבות רע. כשאתה חושב רע זה תועבה. יעזוב רשע דרכו וישאב אין מחשבותיו. וישאב אין מחשבותיו. צריך להבין כמה המחשבות זה עולם בפני עצמו. הרהורי עבירה, קשים מעבירה, כמו שנאמרו פה. לכן כתוב, לא תטורו אחרי לבבכם, מחשבת הלב. איך? יפה, שאלה יפה, שאלה יפה. שואלים פה שאלה יפה, אבל לכאורה מחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. תשובה פשוטה, הוא לא יצרף את זה למעשה לדין שמיים. אבל מבחינת הנזק, הנזק נעשה מאוד. רב חיים וולוז'ין כותב בנפש החיים, שמחשבת עבירה היא יותר חמורה ממעשה טיטוס בבית המקדש, על הגבילים וכל הסיפור הידוע שם. שנבין מה זה עולם המחשבה. הוא עשה מעשה טיטוס. האדם היהודי חושב במחשבה. הפגם שלו יותר גדול מהפגם שעשה טיטוס. ובבית קודשי הקודשים על הגבילים והסיפור הידוע. בואו נראה מה קורה פה עם הסאונד. אני רוצה להשמיע פה משהו. שבוע. פה נפל פועל סיני. על הרצפה. אני ראיתי את זה מפה, מת. עכשיו אני זקה. אני רץ לשם ומתחיל לעבוד. כל הפועלים בהמשך, אתה רואה שם למעלה? משכים לעבוד, משכים לעבוד. לא הצליחו את העבודה, המשיכו לעבוד כרגיל. אתה רואה שם, כמו שכם בן אדם, ושם המשיכו לעבוד. שם כל העסק למעלה המשיכו לעבוד, רגיל. אחרי זה קראו לכולם, הגיעו, כולם נעמדו, עשו ככה, והלכו הלאה והמשיכו לעבוד. זהו, הלך עוד אחד, פשוט לא יהיו מוסר עבודה שיש להם, הם לא מפסיקים את העבודה לרגע אחד. ממה נתפלתי ממנו? איך הוא מפרש בסוף? נכון, הרגשנו עד הסוף, מה הוא אמר? נפל העובד, הוא מת. ירדו, עשו קידה, הלכו, חזרו לעבודה. איזה מין אנשים אלה חשבתי שהוא עכשיו יגיד, נכון? איזה מין אכזרים, איזה מין פושעים, איפה הרגש לאדם? מוסר עבודה. הסתכל חיובי, זה טרגדיה נוראית. בן אדם נפל מהפיגומים, מת. טרגדיה נוראית, תראו איך שהוא הסתכל חיובי. אין לנו עוד כמה סרטים כאלה בהמשך. לא האירועים קובעים את התחושות, אלא ההסתכלות עליהם, רבותיי. אני לא יודע אם סיפרתי לכם, אבל הסיפור הידוע עם הרב סילבר אחרי השואה שהתכנסו אנשים... הרב סילבר, אחרי השואה הנוראה, שממש ביום של הפליטה שבנות הברית ניצחו, אז הוא כינס בליל שבת, כינס את האנשים לתפילת ערבית. ואנשים סירבו, כולם הסכימו לבוא לתפילה, היה אדם אחד שסירב לבוא לתפילה. ניגש אליו הרב סילבר ואמר לו, יהודי יקר, אולי בכל זאת תצטרף אלינו, נודה לקדוש ברוך הוא, שלפחות שרדנו את הנורא שבנוראות היה, ואנחנו חיימים, בוא נודה לקדוש ברוך הוא. אומר לו אותו יהודי, תשמע, אם אתה היית רואה מה שאני ראיתי, לא היית אף פעם מתקרב ליהדות. מה ראית? הוא שואל אותו. הוא אומר לו, תשמע, מה שאני ראיתי, הספיק לי לשנוא את הדת ולשנוא את הדתיים. מה ראית? אז מספר לו אותו יהודי שהיה במחנה, היה אדם אחד רק עם תפילין. רק ליהודי אחד היה לו תפילין שהוא הבריח את זה בדרך לא דרך, ואנשים התחננו בפניו, תן לי להניח תפילין. אמר להם לא. תן לי להניח תפילין, היה צמא לרוחניות שם, זה משהו לאחז בו. אמר להם לא, מתי הוא כן הסכים לתת? בתנאי שנותנים לאדם, שהיו נותנים את מנת האוכל שלך.
תיתן לו את מנת האוכל, היה אוכל, היה גם נראה קצת מלא, והיה הכי בריא שמה. למה? כי היה נותן את התפילין כדי לקבל אוכל מאנשים. אומר, אני ראיתי כזה דבר מזעזע. אדם שנראה דתי וככה מתנהג, אני לדתי לא מתקרב בכלל. הרב סילבר התבונן בו ואמר לו כך, תדע לך, מה שאתה מספר כרגע זה דבר מזעזע. היהודי הזה פעל בניגוד להלכה. היהודי הזה פעל בניגוד לרצון השם. אבל תראה, אני מהסיפור שלך התחזקתי. מה התחזקת? הוא שואל אותו. בוא לא, אני אגיד לך. אתה מספר פה סיפור מדהים על הרבה מאוד אנשים שהם מוכנים לוותר על פת הלחם שלהם עבור מצוות תפילין. על עוד דבר הוא. עכשיו תראו מה קרה. הבן אדם הזה התרגש. פתאום הוא קלט שהצורת ההשתתלות שלו הייתה מעוותת. והוא הגיע לתפילה והשתתף, ואומרים שהוא אחד הרבנים שהיו עד לא מזמן בבני ברק, תלמיד חכם גדול בבני ברק, לא אומרים את שמו. אבל תראו מה עושה לבן אדם צורת ההסתכלות. הוא ראה את מה שראה, אבל המציאות עצמה אפשר לראות אותה גם מזווית אחרת. אפשר לראות איך האדם הזה היה רע, והיה רע. כן, נכון שאנחנו לא יכולים לשפוט, הדברים הם נשגבים מבינתנו, כן? אבל הוא לא ראה את הטוב. הוא פשוט לא ראה את הטוב. איך אומרת הבדיחה? שהאופטימי רואה את האור בקצה המנהרה, אז הפסימי טוען בתוקף שזה הפנס של הרכבת שבאה ממול. הוא לא יכול לראות את האור בקצה המנהרה. הוא לא יכול. הוא נהנה לראות את הרע. אז אנחנו צריכים, עם נהיגה מונעת, כמו שדיברנו בהרצאות הקודמות, לעזור לבעל, לעזור לאישה, כדי לראות בכל זאת את הצד החיובי, כי זה, אנחנו יחד. הלאה. זה סרט שמאוד מרגש, אני חייב להראות לכם אותו. שולי רנד חזר בתשובה. הבן שלו, כפי שאתם כבר מצליחים לראות פה בתמונה, הוא עם תסמונת דאון. והכתב שבא ומדבר איתו, מישהו שלח לנו את הסרט הזה, את התוכנית הזאת, והכתב שבא ומדבר איתו, השדרן שמדבר איתו, הוא מתפעל, איך אתם לא בטרגדיה לנוכח הילד עם התסמונת דאון. עכשיו תשימו לב טוב טוב למילים, איך הם מגיבים, ואיך הוא שואל כזה בתמיה. שימו לב טוב טוב, תתרכזו, תראו מה שקורה שם. תספרי לי, מה הרגש שם, מה עשית, שהבנת שאת עומדת להביא לעולם ילד עם תסמונת דאון? זכות. מה זכות? זכות. מה זכות? ללדת ילד כזה. להיות אימא לילד עם תסמונת דאון. אני רואה היום את ישראל. לא היום. היום את גיבורה גדולה. את פרקתי, מה זה עכשיו לך? אבל אני היום לא יכולה לראות משהו אחר חוץ מטוב, תאמין לי. אני יודעת שזה לא בתפיסה שלך. ילד חולה זה הרס חיים. הוא לא חולה. אני לא חולה. ישראל לא חולה. זה תסמונת דאון. נו, מה, זה מחלה? זה לא. מה פתאום? מה זה? כרומוזום נוסף. נו, יאללה. אתה רואה באמת. ישראל הוא הדבר הכי אמיתי והכי אותנטי שיש. זאת אומרת, אני כאילו מה שאני הייתי רוצה להציג בחיים יש לו. מה יש לו? לב. ברור, חכם, אמת, מאוד ברורה, הוא לא... איך אתה רואה את זה? בחום שלו, בקעה שלו, ברחמנות שלו. יש לו רחמנות, ילד בן 4.5 יכול לבוא אליה, להוציא אותה ממשברים שאף אחד לא מסוגל בכמה מילים. וזה, ובעולם הזה הוא נחשב מפגר, ועוד שהוא שיא המתקדם. תראו את זה חיובי, תראו כמה טונוס של חיוביות. איש די מדהים, שחקן תיאטרון, קולנוע שולי רנד, ועם אשתו, עם מיכל, הם אהבו טלטלות, סיפור חיים, שבבסיס שלו הוא כזה עזרה בתשובה, להפוך מאדם לא דתי לאדם דתי. יש להם גם ילד עם תסמונת דאון. אני ראיתי את הילד בבית שלו, לא יכולתי, פשוט לא עמדתי בזה. ראיתי את הילד, נקראתי לחתיכות. אני יודע שמגיע לי על זה כדור בראש, מה שאני אגיד לך עכשיו. אבל אף אדם בעולם לא יספר לי שילד הכי נחמד בעולם, שחולה בתסמונת דאון, הוא לא ילד שמייצר אצלך בגלל השונות שלו. דחייה.
על אבא שלו ואימא שלו בזכות אלוהים, בזכות זה שהכל מסודר, בזכות עשרת הדיברות, מקמו את זה במקומות הנכונים ולא עם כלום חוץ מטוב. חוץ מטוב. אני ראיתי רק רע. מה שלי היא לא קיום לשאלה אם הוא קיים או לא קיים. ברוך השם, בינתיים, כך אני מרגיש, הדבר הזה הוא לא שאלה בשבילי. המלחמה שלי זה לראות את הטוב שלו בכל דבר, גם בדברים שאני לא מבין. זה העוצמה, לראות את הטוב בכל דבר, גם בדברים שאני לא מבין. אני חושב שזה מסמך מהלב, לראות עד כמה אנשים יכולים לראות. נדמה לי שהוא תושב של השכונה שלנו פה, לא? הוא אדם גדול, ממש, אנשים גדולים. ותראו עד כמה ניתן, עד כמה ניתן לראות את הצורה החיובית. חז"ל לימדו אותנו שחטא המרגלים היה שהם ראו את פירות ארץ ישראל הגדולים, ומה הם אמרו? כשם שפריה משונה, כך עמה משונה. הלו, זה מה שאתה אמר, זה מה שאתה צריך לחשוב? וזאת הייתה עבירה שלהם. ראית פירות גדולים ויפים? היית צריך לראות את גודל חסדי השם, לתת לנו את הארץ, השופעת, כל טוב. זה מה שהיית צריך לראות. מה הם ראו? הם ראו פירות משונים, פירות יפים וגדולים, הם אמרו שזה משונה, כנראה שעם פה משונה, הכל פה משונה, לא רוצה לבוא. אבל תסתכל, זה דבר חיובי, זה לא דבר שלילי. יש פה מתנה שהשם נתן לנו, זה חבל ארץ שלנו, תראה איזה יופי. זה החטא שלהם. הם ראו שמתו הרבה כנענים, אז מה הם אמרו? ארץ אוכלת יושביה. זאת הטעות שלה, אומרים חזה, הטעות שלהם. מה זה ארץ אוכלת יושביה? אולי תחשוב שזה יד השם שהגן עליכם להיות תרודים באבלם, ולראות שאין, שלא יוכלו להסתכל עליכם ולא יתבננו במה שאתם עושים בעבודת הריגול. לא, זה לא חשבתם, מה חשבתם? רק על השלילי. וזה היה החטא שלהם. אוקיי, אז עיקר הסבל, כמו שאנחנו מבינים, זה בעולם המחשבה. למשל, יש לאדם קצת כאב, יש לאדם קצת כאב, זה נקרא סבל נטו. אבל מה קורה? זה סבל סובייקטיבי. מה הוא חושב? מדוע אני, איך אני מסכן, זה בטח יהיה עוד יותר גרוע, ולמה דווקא אני, ולמה כואב? זאת אומרת, הבעיה שלו בגודל הזה התחילה להיות בגודל הרבה יותר גדול. זאת אומרת שכל הבעיה שלו, איפה היא? בכל הגובה הזה, כאשר הבעיה האמיתית, כמה היא? הרבה יותר קטנה. זאת אומרת, המחשבות של האדם, זה עיקר הסבל, לא הסבל עצמו. המחשבות של האדם, הצורת ההסתכלות של האדם, פה תמון הסבל הגדול. אתה מסתכל על אשתך בצורה שלילית, לכן אתה סובל יותר. את מסתכלת על בעלך בצורה שלילית, לכן קשה לך יותר. פה מקור הסבל. לא בבעלך, לא באשתך. הסבל נמצא בקופסה. באיזשהו צינור חלוט שם במספרה הימנית. נמשיך. חז"ל מלמדים אותנו איזהו עשיר, השמח בחלקו. בורא עולם נתן לך אישה. נכון, יש מלכת יופי באנגליה, אולי יותר יפה ממנה. נו, אז מה? אז מה? למה אתה צריך לחשוב שיש מישהו יותר יפה ממנה? אתה צריך להגיד, אתה יפה הכי טובה בעולם, אין יותר טוב ממך. נכון שזה רמאות, זה שקר גס. אבל זה לא משנה, בורא עולם מלמד אותנו להיות שקרנים בתחום הזה. ודיברנו על זה באחד ההרצאות. תשקר לעצמך, תשכנע את עצמך, כי כשאתה תשכנע את עצמך, בסוף באמת אתה תגלה. זה פשוט לך שאישה הכי יפה בעולם. כן, בבקשה, כבוד הרב. או, זה טקטיקה חכמה. כמו שהיצר הרע, כן, לגנוב את החנית מיד המצרי. כמו שהיצר הרע עושה מניפולציה ושקרים, תעשה גם אתה על המניפולציה ושקרים. הוא רוצה להוריד לך את המתחון, הוא רוצה להגיד שאתה חלש, שאתה לא יוצלח וכיוצא בזה, והניסויים על סרטון, אתה תגיד לו, תראה לו, אתה על סרטון. תלחם נגדו. תראה לו, תגיד לו בדיוק הפוך. אפילו שהפוך הזה לא נכון. אין ברירה, ככה זה החיים. איך אמר פעם רב דוד מנוברדוק, אמר דבר חכם. מדוע אין לאדם מה שהוא רוצה? משום שאינו רוצה מה שיש לו. אילו רצה מה שיש לו, היה לו מה שהוא רוצה. מה אתם אומרים על זה? מתמטיקה פשוטה. אתה יש לך את האישה שלך. אבל הבעיה הגדולה זה שבעצם אתה לא רוצה את מה שיש לך. ולכן אין לך את מה שאתה רוצה.
אבל אם אתה תרצה את מה שיש לך, אז יתברר לך שיש לך את כל מה שאתה רוצה. זאת נוסחה במתמטיקה. לא צריך פה משוואות שרדינגר, ולא צריך פה, לא צריך פה להיכנס למשוואות דיפרנציאליות. זו משוואה פשוטה. איך שאתה חושב, ככה זה המציאות. היהדות מלמדת אותנו שההשתדלות אינה אל התנאי, ההצלחה היא ברכת השם. אז אם בעלך לא כל כך מצליח בעבודה, או אם אשתך לא בדיוק מצליחה להכין את החמין לשבת, זה לא קשור, אבל היא השתדלה. היא קלפה את התפוחי אדמה, סדרה שמה את כל מה שצריך, תבלנה, מה לעשות? היא שמה את זה לאש חצי שעה אחרי הזמן, יותר מהזמן הראוי. מה לעשות? היא שמה שם נשפך לה מלח. ככה קורה, מה קרה? היא לא שמה. אבל תראה את ההשתדלות, אל תראה את התוצאה. הרי אנחנו יודעים שגם בחינוך זה ככה, אנחנו לא מודדים את הציונים שילד מקבל, אלא את ההשתדלות של הילד. ברגע שאתה רואה את ההשתדלות, אז העולם נראה אחרת לגמרי. האישה מביאה לך כוס לשתות, אבל מה לעשות? נופל הכוס, כל פעם נשפך המים, אבל אתה תסתכל על המאמץ, תסתכל על ההשתדלות. אל תעליב, זה כל היהדות. כל היהדות בנויה על המאמץ. לא נותנים שכר על התוצאה, נותנים שכר על המאמץ. כפום צערה, אגרה. וחייבים רבותיי, לצורך ההצלחה בנישואין, חייבים להכניס הרבה מאוד שמחה בנישואין. לשמוח, לשמוח. לבוא בחיוך הביתה ולעורר את השמחה בבית, אתה חייב לשמוח. בעלך מגיע הביתה, זה הגיע אליהו הנביא. זה לא מישהו הגיע הביתה. איך אמר פעם מישהו? היא מדברת בפלאפון, בעלה נכנס, כנס, כנס, ככה, בתנועה של שוטר גבולות. לא? זה לא עובד כך. הגיע בעלך הביתה, הגיע מלך הביתה. תקבלי איתו, תקבלי אותו בסבר פנים יפות. תראי כמה טונות של סבר פנים יפות גם את תקבלי. וכנל זה הפוך. תראי לו מה הכנת לו, תתני, אני לא רוצה לרדת לקטנות, אבל החיים מלאים בקטנות, מה להגיד לכם? להגיד לו, תשמע, הכנתי לך אוכל מיוחד. להגיד לו, תשמע, קניתי לך מתנה קטנה, אפילו שזה עולה חצי שקל. לא משנה, תן לה הרגשה טובה, תן לה הרגשה טובה. חשבת עליי, עשית משהו. אין ברירה, זה חלק מהחיים. חלק מהחיים, אתם יודעים, גאוני הדורות היו עושים דברים קטנים לנשותיהם. היו עושים דברים קטנים. הוא ניקה את השיש, כתב לברכה, ברכה בלילה, הלכתי לישון, למרות השעה המאוחרת, ניקיתי כאן את השיש, כי ידעתי שהתאמצת מאוד בעבודה. כל מיני דברים כאלה, לתת תחושה טובה. כי אם לשמוח, וראיתי כי אין טוב, אומר שלמה המלך בקהלת, וראיתי כי אין טוב, מאשר ישמח האדם במעשיו, כי הוא חלקו. זה מה שיש לך, אדוני, אם אתה שמח, יש לך, אתה לא שמח, אין לך. זה המפתחות. הרי הכל אתם צריכים לדעת, הכל זה דמיון. כל החיים שלנו זה דמיון. כסף זה הכל הרמה של ניירות. כבוד זה סתם דמיון. זה סתם הרמה של כמה נוירונים במוח, שמחרי זה יזזים הצידה ונעלמים. כן? ומה, מה, מה, תעבוד, תעבוד סתם, זה נגמר. מה, לא נשאר מזה כלום. הכל דמיון. מה כן נשאר? המצוות מעשים טובים. המצווה הגדולה ביותר ביהדות, אחד המצוות הגדולות ביותר ביהדות זה השמחה. תכניס שמחה, עשית מצווה. כל רגע שאתה משמח את אשתך, עשית חסד. כל רגע שאת גורמת חיוך לבעלך, עשית מצווה מן התורה. זה לא דבר קטן, רבותיי. זה לא דבר קטן. לא דבר קטן. זה דבר גדול מאוד. אמרתי באחד המפגשים, שהספר הישר כותב, שהפנים של האדם זה רשות הרבים, זה לא רשות היחיד בכלל. זה לא שלך, אדוני, זה שייך לרשות הרבים. נמצא. שאם האדם הולך עם פנים חתומות, הוא מזיק לרשות הרבים. הוא מזיק ברשות הרבים. אתה צריך להאיר פנים, לשמח את אשתך, ואותו דבר הפוך. לכן כתוב תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. כל התוכחות, בפרשת התוכחות, בדברים כפחית. אומר החזון איש, אין כל עצב בעולם למי שמכיר אורו של האמת. ברגע שאתה מכיר את אור האמת, אין דבר כזה עצבות. אז למה אתה עצב? כנראה שמה קרה לך, אתה לא מכיר את אור האמת. זה מתמטיקה אגב. זה אולי המשוואה המתמטית הכי, הכי חכמה שיש בבריאה. הרבה יותר מאיינשטיין, הרבה יותר ממכניקת הקוונטים, יותר מאפקט דופלר, ויותר מכל המתמטיקה ושלמדנו וכל המכניקה והכל, יש פה נוסחה מדעית. אין כל עצב בעולם למי שמכיר אורו של האמת. ואותו חזון איש, רבותיי, ענק שבענקים, כולם מספרים עליו, כל כך הרבה דברים, היה חי בדור הקודם ממש. יש פה אנשים שהיו תלמידים שלו, חיו איתו. חזוני שהגובה שלו היה ממש נמוך מאוד.
אבל הגובה שלו הרוחני היה גבוה עד מאוד. הוא היה ענק. איזה מאור פנים, איזה... למה? כי באמת הכיר את אור האמת, לא היה חסר לו שום דבר. הוא לא ראה רע, הוא רק ראה טוב. הוא היה ערירי, כן. אשתו הייתה גם קצת לא בסדר, נכון? אני יכול לספר הרבה על החזוני, שידעו איפה הקונטרסט, נכון? מי זה החזוני? מי אומר את זה? בן אדם היה ערירי, אשתו סבלה ממחלות נפש, עבר איסורים קשים, היו לו הרבה מאוד בעיות רפואיות, הבן אדם הזה היה שמח והלך ושר, והיה כל הזמן מחייך לאנשים, היה רואה ילדים, היה משמח אותם, כל הזמן רק שמח. חסרים כאלה גאונים, זה דמויות מופת שלנו. אין כל עצב בעולם למי שמכיר אורו של האמת. אם יש לכם מקום פנוי במקרר, גם זה אני ממליץ לשים שם. הלאה. אומר הרבי מקוצק, הם הקוראים לזה עצבות, ואני קורא לזה פריקת עול. אתם חושבים שעצבות זה סתם, זה פריקת עול. מה זה פריקת עול? אני נראה בסדר, אני הולך עם ציצית, שבת, תפילין, כשרות, אני בסדר? אז אני קצת עצוב, מה קרה? לא אומר הרבי מקוץ, אתה פורה כל שמיים, אתה חוטא, אתה פושע. מה זה להיות עצוב פה בעולם הזה? מי נתן לך רשות להיות עצוב פה בעולם הזה? לכן אותיות בשמחה, זה אותיות של מחשבה. למה? כי באמת הבעיה שלנו זה במחשבה. אדוני, תתחיל להתאמן במחשבה, לחשוב חיובים. כל הבעיות שיש לנו בזוגיות, רבותיי, השורש שלהם זה בעולם המחשבה. אם אתה תתאר את המחשבה, אתה תעבוד על המחשבה החיובית, ואתה תתאר, לא תפגם במחשבה שלך, זה גם קשור לזה. אז ממילא, אתה תגלה אוצר אדיר, תגלה שיש לך אישה אדירה וגדולה מאוד. ואותו דבר את. במקום שתחשבי שבעלך עצלן כל הזמן ישן, נבח כל היום רק אוכל, וכל היום רק מדבר עם החברים שלו, וכל היום אני רוצה לאפשר רשימה ארוכה, תתחילי להסתכל עליו כאדם מדהים, כי שתספרי לשכנות איזה בעל אדיר יש לי, כן? תתחילי לספר לחברות שלך איזה אדם מיוחד, למרות שבפנים את יודעת שזה מניפולציה, אבל לאט לאט השקר הזה יתלבש חזק ויהיה אמיתי, ולאט לאט את תרגישי אליו טוב. חייבים להתחיל לייצר דברים חיוביים. אומר הרמב״ם בהנהגת הבריאות, כותב בכתבים הרפואיים, כותב הרמב״ם, וידעו עם ההסתכלות השכלית, כי המחשבה במה שהלך ועבר לא תועיל לו כלום, בשום עניין. והאבל והליגון על העניינים שעברו הם מפעולות חסרי השכל, אומר הרמב״ם. זה שבעלך צעק עלייך בחתונה לפני 400 שנה, וזה שלפני 3,000 שנה הוא אמר שחצאית שלך נראית כמו של איזשהו מוקיון בקרקס. אז אמר, זה עבר, נמחק מן העולם, מה את נזכרת בזה? זה דרכם של נשים, מה לעשות? שמעלות באוב כל מיני אירועים שקרו, ואיזה צומת היסטורית לא מוכרת, באיזה מקום שאפילו הבעל הספיק כבר 500 פעם לשכוח את זה, היא עדיין זוכרת את זה. אומר הרמב״ם, זה פעולות של חסרי השכל. חס ושלום, אין בזה שום היגיון. תעזבי את העבר, תמחיקי את העבר, סתכלי קדימה, תראי איזה בעל נפלא יש, תרוצו קדימה. ובכן רבותיי, השמחה ניתנת לרכישה על ידי עבודה עצמית. שלא נחשוב שככה אני. אתה תתאמן, אתה תהיה שמח. אתה תתאמן עוד יותר, תהיה שמח עוד יותר. זה הנוסחה. אבל יש מצב שאדם מגיע לייאוש בנישואין. אומר הרב נחמן מברסלב, הייאוש חס ושלום קשה מן הכל. על כן צריכים להתחזק מאוד. וילך לחפש בעצמו נקודות טובות בכל פעם. כדי להחיות עצמו ולחזק את עצמו תמיד. רבותיי, לא צריך ספרי פסיכולוגיה. אם אתה, יש לך מצב של יוש, תיקח את ונייר ותתחיל לרשום את המעלות שלך. אני באחד ההרצאות הקודמות אמרתי, מי שלא אהוב, הוא לא אוהב. מי שלא אהוב, לא אוהב את עצמו, וממילא גם לא אוהב אחרים. אם אתה אוהב את עצמך, אתה ממילא גם אהוב, ממילא גם אתה אוהב את אחרים. זה הכל מעגל. אתה לא יכול להגיד, אני את החוליה הזאת של אהבה עצמית לא אוהב. תחפש את המעלות הטובות. אתה תגלה בעצמך הרבה מעלות טובות. ואז ממילא יהיה לך אפשרות גם לתת טוב וגם לשני. כשאדם חושב רע על עצמו, הוא גם חושב רע על אחרים. זה מתמטיקה פשוטה. תמיד שאני רואה אדם שמתרגז על השני, אני יודע דבר אחד פשוט, הוא בעצם מתרגז על עצמו. פרויד כתב על זה הרבה. זה חלק ממנגנוני ההגנה. זה סוג של התנהגות כזו שאדם מתנהג, הוא בעצם מאשים את עצמו. כל הפוסל חזל אומרים במומו פוסל. למה? כי הוא רואה בעצמו את הדימוי, והדברים ארוכים.
אומר רבי מקוצק, אין מקום להיצבון, כל אבלי העולם הזה אינם ראויים אפילו להנחה אחת. לאוי אחד זה לא מתאים אפילו. מה אתה מתרגש? מה אתה מתרגש? שמה קרה? מה שווה? העיקר שאתה חי, העיקר הבריאות. תסתכל מה קורה מסביבך. יש לך הרבה מאוד דברים טובים. מה אתה מתרגש? נו, אז מה הם פיתרו אותך מעבודה? אז מה עם המכונית הלך מנוע? מה קרה? אז מה איבדת עכשיו את הרמזור? אז מה אם מישהו עקף אותך? ומה קרה אם יש לך חוב של 10,000 דולר בבנק? מה קרה? אין מקום להיצבון, כל אבלי העולם הזה אינם ראויים אפילו להנחה אחת. מה, אתה מסתכל כזה בכבוד על העולם הזה? מה? מה קרה? אז הוא העליב אותך, אז הוא פגע בך. צריך מבט חיובי כל הזמן על בן הזוג. טוב, נמשיך. הבעיה הגדולה, ופה אני הולך לתת לכם כרגע סדרה מדהימה, בקצרה, אני יודע שהשעה מאוחרת, אבל היות וההרצאה האחרונה כאן בסדרה, אז אני חייב ככה להשחיל כמה שאפשר. אז תשימו לב רבותיי, שיש לכל מיני אנשים מצבי אופי שונה, בזמנים שונים. יש אנשים שהם שמחים, עצובים, עצבנים, מפחדים, אלו בעצם ארבעת קווי האופי החוזרים על עצמם. עכשיו זה יכול להיות בן אדם במצב מסוים א', אחרי שעה הוא פתאום נהיה ב', נכון? אני מכירים את זה? לפני הרגע זרקתם צלחות אחד על השני, ופתאום, אתה אישה הכי טובה בעולם, הכל מתהפך. מה קרה? כי בני אדם נמצאים במצבים רגושיים משתנים. והחוכמה שלנו זה לדעת איך להתמודד עם קווי האופי של בני אדם. ופה אני רוצה לתת לכם פרק, אמנם אני מקדיש לזה הרבה זמן בדרך כלל, אבל פה אני רוצה לתת לכם טכניקה מדהימה, שלימדו אותנו רבותינו, איך אני יכול לראות מעלות, דווקא במי שיש לו מלא חסרונות. אומר רבי יצחק קוטנר, אור זרוע לצדיק, מי שרואה את האור הזרוע וחבוי אצל הבריות, הוא הצדיק. מי זה הצדיק? זה מי שרואה את האור שנמצא אצל השני. זה נקרא אדם צדיק, לא שיש לך אור. שאתה מסוגל לראות את האור אצל השני. אתה אדם הצדיק, אור זרוע לצדיק. כן, מי שרואה את האור הזרוע אצל השני, הוא הצדיק. לכן אומר רבי אלימלך מליזנסק בתפילתו, תצילנו מקנאת איש מרעהו, ולא יעלה קנאת אדם על ליבנו, ולא קנאתנו על אחרים. אדרבה, תן בליבנו שנראה כל אחד מעלת חברנו ולא חסרונם. מלמד אותנו רבי אלימלך מליזנסק, שנראה את מעלת חברנו, שנראה את מעלת אשתי, שנראה את מעלת בעלי. תתפללי על זה, תתפלל על זה, בסוף זה יבוא, פתאום אתה תגלה אוצר אדיר שלא הכרת. רבי יצחק קוטנר כתב מכתב, תראו מה זה להסתכל חיובי, זה אחד המכתבים שרגשו אותי עד מאוד. רבי יצחק קוטנר כתב מכתב באיגרת קוף חף, זה מופיע בכתבים, לתלמיד שהוא חטא, יצא מדרך, תלמיד ישיבה שיצא מדרך התורה. התלמיד הזה כתב לו מכתב ואמר לו, רבי אני חוטא, אני מלא בעבירות. כותב לו רבי יצחק קוטנר בלשון הזאת, אהובי, שימו לב, אהובי, הנה אני לוחץ אותך אל לבבי, ולוחש באוזניך, כאילו היה מכתבך מספר לי על אודות המצוות המעשים טובים שלך, הייתי אומר שקיבלתי ממך מכתב טוב. עכשיו, שמכתבך מספר על דר ירידות ונפילות ומכשולים, הנה אני אומר שקיבלתי ממך מכתב טוב מאוד, רוחך סוערת לקראת השאיפה להיות גדול. דווקא באותם המקומות שאינך מוצא בעצמך את הירידות הכי מרובות, דווקא באותם המקומות עומד אינך להיות כלי להצטיינות של כבוד שמיים. אתה הוא השתול בבית השם, בביטחון ובניצחונך, יצחק קוטנר. תלמיד פוחז, מלא בעברות, כותב לך שהוא מלא בעברות, הוא לא נמצא בישיבה. מה אתה מעלה לו משבח אותו? תן לו על הראש, תגיד לו חוטא. לא. אתה מסתכל בצורה חיובית. אתה משבח, אתה מוצא את המעלות. מי לנו גדול כמו, מי לנו גדול כמו סנגורם של ישראל רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, ואנחנו קרובים ליום תשעה באב, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, קרוב מאוד. אנחנו קרובים ליום תשעה באב. רבי יצחק קוטנר, רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, הלך ביום תשעה באב בחוצות העיר, ברחובות. והנה הורי היהודי יושב על מפתן ביתו, אוחז בידו מנת עוף עגונה, ואוכל. יום תשעה באב. ניגש אליו רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, אומר לו, רב יהודי, שמענך יודע, היום יום תשעה באב. מתבונן באותו יהודי ואומר לו, רבי רבי רבי, יודע, אני יודע, היום יום תשעה באב. מתבונן בו רבי לוי יצחק מברדיצ'ה ואומר לו, רבי יהודי, שמענך יודע, יום תשעה באב, יום צום מול ישראל.
מישיר מבט אותו יהודי לרבי לוי יצחק מברדיצ'ב, ואמר לו, רבי רבי רבי, יודע אני יודע, היום הם תשעה באב, היום צומו לישראל. אהה, מתבונן בו רבי לוי יצחק מברדיצ'ב ואומר לו, יהודי יקר, שמה הרופאים גזרו אליך לאכול מחמת חולשה. קם על רגליו אותו יהודי ואומר לו, רבי רבי רבי, יודע אני יודע, היום יום תשעה באב, היום צומו לישראל, וכוחי במותני. או אז נשא ידיו למרום רבי לוי יצחק מברדיצ'ב ואמר, ריבונו של עולם, ראה את עמך ישראל, אפילו שחוטאים, לדבר אמת הם מדברים. אפילו שהוא חוטא, לדבר אמת הוא מדבר. אני רואה את המעלה. אני יכול לראות את החיסרון, אבל אני רואה את המעלה. רבותיי, שרבי עקיבא, שרבי יוחנן ישב על הנהר, ישב מעבר לנהר, ובצד השני התבונן בו ריש לקיש, השודד המפורסם שלימים נהיה ענק שבענקים, רבי עקיבא רבי יוחנן וריש לקיש, תנאים קדושים, שריש לקיש רואה את רבי יוחנן יושב לו שם, הוא חשב שהוא היה, הוא היה אדם מאוד מאוד יפה. הגמרא אומרת שרבי יוחנן היה אדם מאוד מאוד יפה, אז מאחור עם השיער והכל הוא היה נראה, היה נראה ממש כמו אישה. ואז רבי יוחנן קיבל מרץ, קפץ לצד השני, סליחה, ריש לקיש, קפץ לצד השני, וכשהוא נחת למטה הוא מסתכל, הוא רואה, זה לא רבי יוחנן, זה לא האישה, זה רבי יוחנן. אני רוצה לומר לכם מה קרה באותו רגע, זה רגע מדהים, תחשבו על זה. הם נפגשים, פתאום מסתכל עליו ריש לקיש, רבי יוחנן מסתכל עליו, מסתכלים אחד על השני. מה קורה באותו רגע מדהים? הגמרא אומרת שבאותו רגע מדהים רבי יוחנן אומר לו, חלך לאורייתא. מה זה חלך לאורייתא? מה אתה מספר לי חלך לאורייתא? הכוח שלך לתורה. מה זה הכוח שלך לתורה? תבוא תיתן לו לראש, פושע, פוחס, חוטא. מה זה אתה מספר לו חלך לתורה? מה אתה? תראה בן אדם, רודף אחרי נשים, תראה איזה התנהגות שפלה. מה אתה אומר לו, חלך לאורייתא? מה אתה מספר לו? מה אתה שומעים עליו בכלל? תראה, זה אדם פוחז לכאורה. רבי יוחנן אמר, אני לא מסתכל על הדבר השלילי, אני מסתכל על הדבר החיובי. אני רואה פה בן אדם עם ארץ, אני רואה פה בן אדם שאכפת לו, והוא מוכן לקפוץ, הוא מוכן להתאמץ בשביל מטרה. אני רואה פה אדם גדול. זה היה רבי יוחנן. ריש לקיש היה בפלוקטה שלו לאורך כל השס, מי שיודע, הדברים ארוכים ומדהימים. אז זה היה רבי יוחנן וריש לקיש. אצלר נתן לו את אחותו, אמר לו, תחזור בתשובה וניתן לך את אחותי, ואמר, אם אתה נראה ככה, אחותך בטח נראית עוד יותר ככה. אמר לו, על הכיף, הכולך. ואז הם התחתנו, ושישו ושמחו, והצעה, צמח לנו, ריש לקיש, התנא הקדוש הזה. מה? המורה, סליחה, המורה הקדוש הזה. שימו לב. עכשיו כשאנחנו מדברים על החשיבה החיובית, אנחנו רוצים ללמוד את הפרקטיקה. אומר רבי ירוחם ממיר, כל אדם ואדם יש לו מעלה מיוחדת שאינה אצלו בטבע בתכלית הטוב. לכל אדם ניתנה מידה ומעלה מיוחדת שעל ידי מעלה זו ישנה ויהפוך עצמו כולו לטוב. הוא בזה היא כל עבודתו, שמתוך זה ישיג כל שלמותו. תסתכל, תתבונן, יש לך מעלה אחת, טובה, תדפח אותה, תעבוד עליה, תשתמש בה כמנוף, אתה תראה שאתה תצמח. אומר הרב וולבה זצ"ל, אין מידות שהן רעות בהחלט, ואין לך מידה שאין לה מקום. גם אם אתה רואה מידה רעה אצל האדם, זה לא מידה רעה. תסתכל, תחפש טוב בעומק, אתה תגלה בזה שיש בזה גם דברים טובים. אומר הרב דסלר, סוד המידות שבאדם הם כלולים מטוב ורע. כל מידה שיש לאדם יש בה גם טוב וגם רע. זה נמצא בסוד עץ הדעת טוב ורע. עץ הדעת הרי גם היה בו טוב, אבל גם היה בו רע. אז זה לא דבר שרק היה בו רע, וזה לא רק שהיה בו טוב. אומר הרב דסלר, זה יסוד שקיים בטבע, כגון הקינה, יש בגה, יש הקינה שיש בטוב, שלקנה לכבודו, כמו שהיה בפנחס, הוא קינה לכבוד שמיים. אז לא כל קינה היא פסולה. ולמשל כעס, וכן כעס, לנקום ברשעים. אז כותב שיש עניין גדול לאדם שיחוס על הרשעים. לא ניכנס כרגע לפרטים, היום לא יודעים בדיוק מה הרשע, מי רשע, וזה לא למעשה כל כך. לא למעשה, אבל על הרמה העקרונית, שיסתכל גם על המידות הטובות. עכשיו אני רוצה לתת לכם סרגל מדהים, שדרכו ניתן לראות באופן מהפכני, איך אני יכול לראות במידה שלילית את הדבר החיובי. לדוגמה, יש לפני אדם שהוא פחדן.
זה עבודה של הגרפיקאיות, לא להשים אותי. כן? ובכן, שימו לב, אדם שהוא פחדן, אז אני יודע שיש לו הרבה חסרונות. אני יכול להגיד לו, אדוני, אתה חסר ביטחון, חסר עונים, אתה נראה לי מופנם, ספקן, רדוף, מיואש, חשדן. נו, נו, זה יעזור משהו? ראיתם אדם שיגיד, אוי, לנוכח הדברים שאמרת לי, אתה צודק, אני כבר לא פוחד. לא, לא נמצא כזו מציאות. אבל תראו, מה המעלות של האדם הפחדן? מה המעלות של האדם הפחדן? הטור שחסר לי זה הטור פה. מה האדם הפחדן? מה הוא? הוא זהיר, מצוין. מה עוד? תחפשו מילים טובות. מה אני יכול להגיד מילה טובה לאדם פחדן? מחושב, יפה מאוד. זה נראה שהיית בהרצאה שלי פעם. מה עוד? ירא שמיים, זאת אומרת, הוא יכול להיות ירא שמיים, יש לו פחד, לפחות הוא יכול להצמיח את יראת שמיים, יפה מאוד. אתם רואים, אני לא חשבתי, יש פה דברים שלא חשבתי עליהם. ובכן רבותיי, מה שאמרת יפה, אמרתם יפה, מעלות, מה המעלות? הוא מחושב, הוא זהיר, הוא לא פזיז. תסתכלו על הדבר החיובי. תראו לכם אדם שאין לו פחד בכלל, הוא שורק לו ועובר באור אדום. מה אתה? אתה לא זהיר, תסתכלו על המעלות, יש גם מעלה. הלאה. זה ביקשתי להראות לכם, ראינו את זה בעצם. מה, לא ראיתם את זה? אבל זה דבר טוב, זה מועיל לבריאות, תסתכלו. מה אתם אומרים עליו? בחור טוב, נכון? תגידו, זה אדם עצבני, נכון? מה, מה, אני רוצה לשמוע מעלות. מה המעלות שלו, תגידו? בואו נחפש דברים טובים. לכל הדעות מדובר פה בקרימינל סדרתי שצריך להשפז אותו. אבל בכל זאת אני מבקש לחפש את המעלות שלו. איך, מה? הוא לא מוציא הכל, הוא אדם אמיתי, הוא לא עושה אחד בפה ואחד בחוץ, נכון? הוא מפריע להופיעים, הוא יודע דבר כזה, אצלו האמת היא חשובה, מישהו רימה אותו בבנק, לא יודע מה קורה לו במחשב, הוא מתעצבן, הוא לא עם גינוני טקס. בסדר, זה יש דורשים לגנאי, יש דורשים לשבח. מה עוד? יש לו מטרה, הוא עקבי. הוא החליט שזה או זה. הוא נלחם, הוא עם העקרונות שלו ילך עד הסוף. נכון? יש מעלה. זאת אומרת שבן אדם יש לו עיקרון, הוא הולך איתו עד הסוף. חוץ מזה הוא חייב להצליח. אם הוא לא מצליח, זה לא, הוא לא יכול לסבול את זה. הוא נלחם עד הסוף להצליח. יש לו כישרון להצליח. ושפעם אחת זה לא מצליח, הוא לא יכול לסבול את זה. טוב, יש לו מעלה. אני לא אומר שזה, שאפשר רק לחיות כל הזמן ככה מהמעלות האלה. אבל לפחות אני יכול לשבח אותו למעלות האלה. ואני יכול לומר לו, תראה, אבל בכל זאת, אפשר קצת להיות יותר רגוע, אחרי הכל הלך לך מחשב, ומה אומרים החברים בעבודה? זה לא הכי נעים. והנה, תראה מה קרה לאדם הזה, בוא תסתכל עליו. זאת אומרת מה, אתה רואה אדם עצבני. אתה רואה אדם שבא בית שליטה, אבל אחרי הכל, הבן אדם כואב לו. זאת אומרת, היה משהו שהפריע לו. הוא איש עם עקרונות. הוא לא יכול לסבול שמשהו כואב, משהו לא מעוות. הוא אדם אמיתי, הוא הולך עד הסוף. הוא אוהב את האמת. הוא עקבי. הוא גם לא פוחד מה יגידו. אכפת לו מה יגידו? לא אכפת לו מה יגידו. הוא עם עקרונות שלו, הולך עד הסוף. הוא לא עם גינוני טקס. יש לו גם מעלות רבותיי לקרימינל הזה. הלאה. עוד משהו שם. זה התוכנית שמראיין. You know, we're sitting here right now, and if you guys want to take a station break, you can. But if you call me Chris Everett to my face one more time... I already did it twice. You better... No, one more time, we better take a station break. Well, it's a five-minute segment. A five-segment show. We got a long way to go. Well, we do. We got a long way to go. We do. I'll get a couple segments out of you. Well, it's good to be here with you, though. Well, it's good to see you, too. Because you've been talking like this behind my back for a long time. But now I said it right here. Right. Exactly. Well, we got no problem with that. Well, I think that you probably won't say it again. I bet I do. Okay. זה לא הצגה, זה בשידור חי לעיני מיליונים. מה המעלות של אותו אדם? אני
רבותיי, זה אומן זה. ראיתם איך הוא אוכל להתאפק כל כך הרבה זמן, הוא התאפק כשהוא הקנית אותו? אמרהם מקנית אותו, ומקנית אותו, ומקנית אותו, ומקנית אותו, והוא מתאפק, הוא מתאפק. הרבה זמן הוא התאפק. זה מעלה, אפשר לראות גם פה את המעלה. לא כל פעם לחפש את השלילי, זה אדם ממעלות, רבותיי. אני יודע שאני לוקח עכשיו מקרים קיצוניים. למה? כי אני רוצה להתחיל לאמן את המחשבה אחרת. נתחיל לשנות קצת את הנוירונים במוח, להתחיל לחפש את הצורה אחרת את המציאות. הנה לנו האדם העצבני. אז אני יודע להגיד עליו הרבה מאוד דברים שליליים. אתה היסטרי, אתה פרובוקטיבי, אתה מבועל, מריר, חסר שליטה, אגרסיבי, עוין, מבועת, פגיע, בוטה, סוער, דרוך. הרבה דברים שליליים אני יכול להגיד לאדם הזה. וכל הדברים האלה היו נכונים. אבל יש טור בצד שמאל גם כן. מה המעלות שלו? או, אדם עצבני זה אדם רגיש. זה אדם אכפתי. הוא אדם כן, אמיתי, ערני, נרגש. יש לו מעלות אחרי הכל. אי אפשר לבטל אותו כהפרדה הרעה. יש לו איזה משהו בפנים, יש איזה משהו. זה אדם שלא יכול, לא יכול לראות עיוותים. הוא לא יכול לסבול שקר. הוא איש אמת. יש לו מעלות. זה אני לא הבנתי אף פעם, לא הספקתי לשאול את הגרפיקאיות, למה לאדם דומיננטי מביאים תמונה כזאת? כי כל אחד יודע שבשפת גוף, מי שעושה ככה, זה לא אדם דומיננטי, זה אדם ביישן. אבל לא חשוב, נקרא לו אדם דומיננטי, בסדר? מה החסרונות שלו? הלו, אתה מתלבט, אתה מתבלט, אתה חסר, אתה תוסס, שתלטן, תחרותי. אבל יש לו גם, זה החסרונות שלו. אבל מה המעלות שלו? האדם שהוא דומיננטי הוא פרודוקטיבי, הוא יצרני, כן? הוא יצירתי, הוא בעל תושייה, הוא גאה, הוא רענן, נמרץ, אמיץ. אתם שמים לב שגם זה נכון, נכון? רק אנחנו בדרך כלל חושבים רק שלילי. קשה לנו למלא את הטור הזה השמאלי. קשה לנו למצוא את המעלות לאדם שהוא דומיננטי. מה זה גאה? להיות גאה, זאת אומרת הוא גאה בכישרונות שלו. נכון שבתורת המידות, בחזל, זה לא הכי טוב, אבל אני... נכון? אבל אני מחפש בכוח, לא משנה. אמרתי, אני מוכן לשקר, אני מוכן לרמות, אני מוכן לשדוד בנק, העיקר לחשוב חיובי. אני מנסה כרגע כמה שיותר שנבין, שחייבים להתחיל לחשוב חיובי. נכון שאחרי זה, אם אני אעבוד איתו ברזולוציות גבוהות, אז אני יכול להגיד לו, תשמע נא, ראה נא, תן דעתך לכך, שמידת הגאווה, מידה מגונה יד מאוד, שהרמב״ם קבע בהלכות דעות, שצריך ללכת איתה דקצה השני. ביישן, זה נראה לי אחד שקיבל פסק דין בבית משפט, ככה במדרגות הוא. אבל לא יודע למה הוא ביישן, זה נראה ביישן, באמצע המדרגות יושב לו, זה ביישן. אבל זה מה שעשו הגרפיקאיות. בסדר? ובכן, שימו לב, האדם הביישן, מה החיסרון שלו? אתה נראה לי מוטרד, מנותק, אתה נראה נבוך, שתקן, ילדותי, פחדן, צא מזה. אף אחד לא יצא מזה. אפשר להגיד לו עד מחר את השירה הזאת. זה לא יעזור כלום. מה שאני מנסה להציע זה להגיד לו מילים חיוביות. אתה נראה אנושי. אתה אדם זהיר. אתה אדם נינוח. אדם עדין. אציל נפש. אתה אדם מצטנע. תחפשו את הדברים האלה. זה הקומה הראשונית. אחרי זה אני כבר בא ואומר קומה הבאה. מה זה למשל קומה הבאה? תראה, תן דעתך לכך שלמרות המעלות הגדולות והחשובות והקדושות והיוקרתיות והמעולות שיש בך, תן בכל זאת דעתך שהבריאות לא כל כך אוהבות את הדברים האלה. אנשים לא בדיוק קוראים אותך. אנשים חושבים שאתה אדם מוטרד, מנותק, חס ושלום, שגיאה היא בליבם. אבל אל תיתן להם לחשוב ככה. זה קומה ב'. אני כרגע מדבר על קומה א', לנסות לשנות את הדפוס המחשבה הזה. אדם שהוא קשוח. הלו, אתה פרקבדן, כעסן, חסר רגש, חסר גמישות, נוקשה. לא, יש לו מעלות. בעלי היקר, אתה אדם אחראי. אתה מדוקדק. אתה מסודר. אתה לאור. קשוח, מה פתאום? אתה בכלל לא קשוח. אתה אדם אחראי. אתה אדם מדוקדק. אתה אדם מסודר. יש לך מעלות. אדם שהוא אנוכי. מה המעלות של אדם אנוכי? אני יכול להגיד לו שהוא גאה, מרוכז בעצמו, זה שלילי. אני אתחיל לחשוב על החיובי. טוב, לא היו הרבה נקודות, אז שמנו שם הרבה נקודות. אדם אנוכי, המעלות שלו, זה שהוא בעל ערכה עצמית גבוהה. שאפתן, סומך על עצמו, יש לו ערכה עצמית גבוהה. בכל זאת יש פה כמה, תספרו, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 מעלות. לא מצאתי עוד דברים.
או, הצחקן. אנחנו נוטים בדרך כלל לזלזל באנשים צחקנים, שהוא קל דעת, חסר טקט, חסר מעצורים, טיפש, נכון? רבותיי, אדם צחקן, תדעו לכם, זה אדם חכם. אדם צחקן, תראו כמה מעלות יש לו. הוא אופטימי. דיברנו היום הרבה על אופטימיות. הוא יצירתי, הוא מאושר, הוא עליז, הוא רענן, הוא מלא אנרגיה, הוא ידידותי, הוא חברתי, הוא לבבי, הוא פתוח, הוא שמח. בטח אתם תמצאו עוד איזה 10 תשבחות כאלה, כן? זאת אומרת, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה שלאדם יש לו גם מעלות. אז אם בעלך הוא צחקן, תחפשי את המעלות שבו, ואל תתחילי לזלזל בו. תראי שיש משהו טוב בו. אז תתחילי לראות ולגלות את בעלך. לא יודע למה זה נהיה סגור, אבל נקרא לו סגור. אדם סגור. אני יכול לראות אותו גם כן. בעלי סגור, בעלי חששן, רגיש, בודד. אני מתמש בלשון זכר, שוב אני מתנצל, זה גם הולך בלשון נקבה. הכל סימטרי פה בדיונים שלנו. לכן האולם פה בחולה גם לשתיים. כן? זה הכל סימטרי. אז במקום להגיד לו, אתה נראה לי חששן, רגיש, בודד, מדוכא, מבודד, מנותק, מתוסכל, משועמם, נבוך, מדוכדך, חשדן, כמעט זה לכתוב שיר, כן? זה לא עוזר כלום, רבותיי. אנחנו נסתכל על המעלות. מה המעלות של אדם סגור? שימו לב שחוזר על עצמו. מחושב, זהיר, שקול, עדין, מעמיק, רגיש. יש בו משהו. יש בכל זאת מעלה. טוב, נרוץ קצת יותר מהר. אדם שהוא שחצן, גם כן, הוא אדם החלטי, הוא נמרץ, הוא אכפתי, הוא בעל ביטחון עצמי. יש לו מעלות. למה להרוג אותו קבורת חמור? תגידו משהו טוב. תתחיל איתו בצורה חיובית. או, זו תמונה יפה דווקא. אדם שהוא רחפן. איך, מה אני יכול לראות רחפן? זה מה שמצאו, וזה חכם מאוד. אדם שהוא רחפן. אז אני יכול להגיד לו, אתה לא מציאותי, אתה נראה לי מנותק. לא, אני מחפש את המעלות. אתה בעל דמיון, בעל מעוף, בעל חזון, מקורי. לחפש את הדברים החיוביים. והנה אנחנו לקראת סיום. הטיפוס הביקורתי, אתם ודאי זוכרים אותו. דיברנו עליו פעם. אני יכול להגיד לו, הלו, אתה תרדן, אתה בעלי, כן? תרדן, נודניק, חסר טקט, שחצן, מתוסכל, חס ושלום. מה אני אגיד לו? או, אתה אדם אכפתי, אכפת לך, אתה אדם רציני, אתה אדם יסודי. שוב, אנחנו רואים שבמאמץ מסוים ניתן לראות את המעלות. או, נסיים אולי בקמצן. אנחנו בטח יודעים את זה טוב, נכון? מה אנחנו אומרים? הוא לא קמצן, הוא... חסכן, נכון? למה אומרים שהוא חסכן? אז זה אולי במתיחות הדעת, אבל תדעו לכם שיש בזה גם משהו אמיתי. אנחנו רק שכחנו שיש בזה משהו אמיתי, נכון? אדם שהוא קמצן, הוא חסכן, הוא מחושב, הוא זהיר. אומר הבעל שם טוב, מי ייתן ויכולתי לאהוב את הצדיק הגדול בי שבישראל, כשם שהשם יתברך אוהב את הרשע הגדול שבישראל. רבי דוד מיללוב, תראו מה זה להסתכל חיובי על אדם רשע. רבי דוד מיללוב כותב, אין יהודי רע בעולם. רבי פנחס מקוריץ אומר, בכל אדם יש דבר יקר שאינו נמצא בשום אדם אחר. רבי נחמן מברסלב כותב, צריך לדון את כל האדם לכף זכות, אפילו מי שנראה שהוא רשע גמור. עבוד רבי נתן נאמר, איזהו גיבור שבגיבורים, מי שעושה שונאו לאהובו. וכותב הגאון מווילנה, דבר מנוסה שאם יהיה לאדם שונאים, במקרה שלנו זה יכול להיות הבעל או האישה, אז אם יפעל אצלו שהם צדיקים גמורים, שוב, זה מניפולציה, שקר, הם לא צדיקים, אבל אם הוא יפעל על עצמו ושכנע את עצמו ונסה להגיד לעצמו שבכל זאת הוא צדיק, וידון אותם לקו זכות, תכף יתפך לבבם לאוהבים לו. יש איזה משהו באוויר שהולך. כשאתה חושב טוב על השני, גם השני גם חושב טוב עליך. איך זה עובד? עוד לא בדקו את הגלים, עוד לא מצאו את הנוסחה המתמטית, איך ההפנון התדרים הזה עובד? לא יודע, אבל זו המציאות. אומרת המשנה באבות, איזהו דרך טובה שידבק באדם, רבי אליעזר אומר, עין טובה, תסתכל חיובי, תתבונן בצורה טובה, עין טובה, זה הדרך שידבק באדם. שימו לב מה זה נקרא, לא, המשנה לא אומרת, איזהו דרך טובה שילך באדם, או שיצעד באדם, אלא מה? שידבק בה, זה משהו הרבה יותר חזק, נכון? אתה צריך להיות חזק, לא להיפרד, חזק, לא להיפרד, עין טובה, להסתכל בעין טובה. טוב, פה... אני רוצה לסיים בסרט שהוא מאוד מרגש, זה 3 דקות, אולי 4 דקות, ואני חושב שזה יכול לתת לנו מוסר השכל מדהים. ילד חולה, ותראו איך הוא הצליח להתבונן, עזרו לו אנשים איך להישקם את עצמו בסרטון הקצר, והוא שר שיר, הוא ילד מיוחד במינו,
שנסחו בו המון המון תקווה והמון המון חיוביות, קבוצת מתנדבים מזיכון מנחם, ותראו איך הילד הזה יצא, הוא עכשיו בריא ושלם, אבל בסרט הוא מגולל, תוך כדי הסרט רואים אותו בשלבים של החיים שלו, איזה שמחה, ומה המקור של השמחה שלו, זה הסתכלות חיובית, הסתכלות כלפי שמיה, כלפי הקדוש ברוך הוא, אבא ונתבונן. אפשר רק אולי לחבות את אור, שאפשר לראות את אור טוב שם? ולהורים
נתת לי חיים, אמונה ותקווה. תשכח אחי, יש אלוקים, מביא אותך הזה בריא ושלם וחזר ונהיה בריא. מה שרצינו רק להראות את האופטימיות, את ההסתכלות החיובית. אני יכול רק להתפלל ולאחל פה לכולם שבעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו לב שמח עם הרבה שמחה והרבה אופטימיות, כי באמת באמת כל אחד במערכת הנישואין צריך לראות את האוצר שיש לו בבית. אז שישכון השלום במחננו וירבה השמחה בביתנו. תודה רבה.